בהצלחה, מצא אישה, מצא טוב, ויפה כרצון מאדוני, ייתן את האישה בלדך כרחל וכלה, אשר בנו שתן בדיסל ועשיחה, בשני בשבת תשעה ועשים יום לחודש אב, אבל רחמן לחודש אב, שנת 5,777 לבי אדוניו למיליאן שלנו בונים בונים פה עיר הקודש ירושנאים ייבנה ותיכונה ענן שדך חתן המפעם הוא המאב שבית עליו גזרת עליו החתן המפואר נחמן בר רבי אברהם, שלום עם משפחת, ביטון השם ישמר חיים. אמר ליל, הקלה בתולדה, שפירתה וירדת חנם. מרת שרה, שתחיה בת מאיר הכהן. נרו יאיר. אין אלה לידו, כדת משה וישראל. ואנא מזונאי חירוס ודאי חירוס פוקי חיום מדי עתה כי גרוע כל הרע וצגת גלת האדם ועמת אלי איתו ודאי נדודת ענת למי והבועה סך שעוסקה ביניהם עוד החתן הנזכר שקיבל אבל הוא באו לרשותו במושלם עמד שוב במותה האחרונה סך הכל 77,000 שקלים חדשים לכנען מזל וואלה, איפה הכפיים? איפה הכפיים? בדירה בארץ ישראל וכנינה מיד החתן בקניין גמור במנה בקשר למקנה ועכשיו וכתקנת הרמיזל על כל הנזכר למעלה תאמר אני מתחייב על כל מה שכתוב בשטר כתוב הזה במעמד הימים בורא עולם בקניין השם זה הבניין תסובב את הקניין מזל טוב מחיאות כפיים בברכה והצלחה וכנינה מיד החתן
וגם נשמע שבועה חמורה בתגיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת המשמעים בגלל שהוא גם ילדו כתוב עליו ושתה כתוב דעת הבלתי שושרים ושתמוע ותחו לה כלל ועיקר והכל שרים ובריאים אמן ויציב ונכון וקיים חזק וברוך ונעים זמירות ישראל קודש, כבוד העדים.